באמת, אני לא בינינו, תסתכל לי עליו. זה כאילו שיש איזו חלוקה בין החדר לפוסדור, יש פוסדור. אתה מבין, כשזה איננו לגמרי, זה כאילו אתה נכנס לך לסלון, ככה כאילו יש פוסדור. בעיניי זה זה ככה. מעולה. הייתי גם רואה את הקיר הזה כמו למעלה? לא. איך שאת רוצה? לא, באמת שלא. באמת שלא. טוב, בוא נסיים הקיר הזה לא עוד אותו. אז בעצם, אם אין ברזל... אני לא יודע, תכף נראה אם יש ברזל או לא. כבר מתחיל לקבל צורה, חצי קיר שברתי, הוצאתי את המשקוף, כל התקרה בחדר הזה הורדתי, הייתה כאן תקרת מגשים, פלורוסנטים כאלה. אין ספק שזה נראה אחרת לגמרי שזה פתוח. יכול להיות שנשאיר את הקיר הזה ואני אעשה כאן איזשהו פתח, לא יודע, נראה. טוב, נמשיך לעבור. יש לי את כל התקרה כאן להוריד. איזה לבנים של פעם. Thank you.
סיימתי לשבור את הקיר הזה. אנחנו נעשה כאן איזשהו פתח כזה נחמד, עם איזה מדפי זכוכית. בסוף נשאיר את המטבח במקום שלו. זה לא מספיק גדול החדר הזה, גם לסלון וגם למטבח ביחד, לדעתנו. כיף לשבור, מוציא את כל העצבים. הייתה פה מעל הדלת קורה קטנה שנמשכה כמטר אחרי הדלת. זה לא מהווה שום דבר שקשור לחיזוק המבנה או משהו כזה. זה מחזק את המשקוף. ובגלל שיש פה גובה מאוד גבוה של בלוקים, מעל גובה מסוים, 2.10, 2.20 של בלוקים, חייבים לעשות קורה. אבל מצד שני גם אין שום בעיה להוריד אותה. לא צריך שום אישור, שום קונסטרוקטור, שום עניינים. זו מחיצה פנימית, ברובי של 10 סנטימטר. עוד מעט אני אוריד גם את החתיכה הזאת, אנחנו מזמינים לכאן מטבח חדש. גילינו מתחת להנמכת תקרה שיש כאן איזה נישה כזאת למעלה. אני יודע, מקום מחסון כזה. אני עושה כאן צנרת חדשה, אני לא סומך על הצנרת ברזל הזאת. סך הכל אין לי פה הרבה, כי הצינור נכנס מכאן לבוילם, למעלה, ופה אני אכנס לעשות אספי מחדש. יש לי פה כמה מטרים למקלחת, לכיור ולאסלה. מה שרציתי להראות לכם זה מעקף שעשו כאן. יש כאן עוד צינור שרצו לעשות מכונת כביסה בחוץ במרפסת. אז העבירו אותו דרך הקיר. פה לא תרחו לעשות אפילו להכניס אותו כמו שצריך. הוציאו אותו מהשפיץ של החלון כאן. מסתבר שגם שיפוצניקים שלפני 50 שנה היו עושים שטויות. איזה גועל נפש. עכשיו אני צריך לחצור פה חצי קיר כדי להוציא את הצינור הזה. אני עושה חציבות לחשמל, אני רוצה להנמיך את השקעים האלה, הם גבוהים מדי. אז מדדתי מטר את הגובה ואני חוצב. הצינור מים הזה בכלל לא שמיש, הוא אפילו לא עובד, אבל הוא עדיין כאן.
שהיה פה עוד אחד שלא עובד. או שזה זה, שלא שמיש. כן, זה חמים קרים. זה מה שהיה מתחבר לצד השני. זה יורד מכאן. זה תעלות לא תקניות. זה בטוח יורד מכאן, תעלות מברזל, מפח כזה. אם כבר עושים, עושים הכל מחדש. צנרת ירוקה, מוגנת אש. ככה העבירו לי הרקה, או ככה העבירו הרקה במי שגר פה פעם. וזה מתחבר לצנרת ברזל שבדוד, במקום לרדת עד למטה לצינור הראשי. איזה טעויות. אבל יש התקדמות. יומיים של חציבות, 25 שק פסולת, מתחילים לראות תוצאות. הבת שכבר מנותקת, צריך להוציא אותה. זה היה החלק הכי קשה, לנתק אותה מהשני בלוקים האלה שהיא מבוטנת אליה. ניתקתי את כל הצנרת מכאן, עכשיו אני עולה למעלה לבוידם לנתק את זה מלמעלה. אני לעשות כל ההכנות לצנרת החדשה. אני אחסף פה את הכל לבד, אין פה הרבה עבודה, רק להחליף את המקטע הזה. בוא נראה. טוב, אני מקווה שרואים משהו בחושך הזה. זה הצנרת שמגיעה מלמטה מהשעון. זה משהו שהוא לא תקין, חשמלאי יוריד לי את הכבל הזה עד למטה לשעון עצמו. זה לא אמור להיות מחובר כאן, זה הצלנות של החשמלאי הקודם או של הדייר הקודם. אין פלא שזה הולך ככה על הקיר. מעל הנמכה תקרה שזה היה כאן, נכנס בצורה כזאת, מתחבר לכאן, זה לא תקין. מבחינת מים, נכנס מים לכאן, יש כאן ברז בכניסה, מתפצל, אחד עולה למעלה לדוד, בדרך נותן מים קרים למטבח. הצינור שיורד מהדוד, הצינור הזה נכנס לכאן, נותן מים לנקודת מקלחת, נותן מים לשטיפת ידיים, לכיור. בקיצור, אין פה יותר מדי משהו מסובך. וכאן על הדרך יש גם יציאה לאסלה, זה יורד למטה לאסלה. מה שאני עושה עכשיו זה אחרי שניתקתי למטה להעיף כאן את הצנרת. יש לי כאן חור, אני קצת ארחיב אותו, ומכאן תיכנס הצנרת החדשה.